ראינו שבפעולת הטעינה הפרווה והפרספקס ניתנים במטען שונה. אבל האם למטענים השונים, זה שעל הפרווה וזה שעל הפרספקס, יש השפעה שונה או זהה? ראשית נבחן את ההשפעה של מטען חשמלי מסוג מסוים על מטען חשמלי מאותו הסוג. לשם כך נטען את שתי פיסות הפרספקס באותו האופן. אנחנו רואים שבין מטענים מאותו הסוג פועל כוח של דחייה. כוח הדחייה הוא זה שמסובב את הקרוסלה הזו. כעת נבחן את הכוח שמפעיל מטען חשמלי מסוג אחד, זה שעל הפרווה, על מטען חשמלי מסוג אחר, המטען שעל הפרספקס. לשם כך נטען שוב את שניהם. אנחנו רואים שפועל בין שניהם כוח משיכה. אנחנו רואים שמטענים מאותו הסוג מפעילים אחד על השני כוח דחייה, ואילו מטענים מסוגים שונים מפעילים אחד על השני כוח משיכה.